אלון, תקשיבי, ייקח זמן, אנחנו עושים סריקות, לראות שאין עוד שום דבר, וניתן לך בלד, ייקח זמן. עשו בינתיים על ילדים ריקודים, לא יודע, תספרו להם סיפור, הלל מוכשר בזה, תפעילי אותה. תרים אותי פה, ותייצרו להם אווירת חג, לא יודע, תרקדו איתם, תעשו תפילה, תביא להם את כל הממתקים שיש בבית. בסדר? צריך לעבוד עכשיו ולעשות להם הרגשה טובה, וזה המשימה. ממש לא להסתכל מאחר. לא מתאים בכלל, יש דברים שלא כדאי שיראו. צריך ישראל לא ישקר. אנחנו בקיבוץ פה במצב מצוין, אבל עוד שום דבר לא ודאי, לא ברור, אז אנחנו לא יכולים לשחרר.